ההרגשה הכי רעה בעולם זה לגלות שלא היית חשוב למישהו כמו שחשבת שאתה חשוב לו, וגילית בסוף שהכל היה משחק. אם זה הבעל שאחרי שנים גילית שהוא בוגד בך ברומן של שנים מתחת לאף שלך, אם זה החבר הטוב שלך שגילית אחרי שנים בצילומי מסך בוואטסאפ שהוא בכלל מדבר עליך מאחורי הגב, גילית באיזה קבוצת וואטסאפ שהחברה שלך היא לא בדיוק חברה שלך. ועל זה אומר דוד המלך, שב ידברו איש את רעהו, שפת חלקות בלב הלב ידברו. הגיע הזמן, אמר הקדוש ברוך הוא, שיפסיקו לעשות צחוק ממך. הגיע הזמן שתבין מי האנשים שעומדים לצדך, שהכי חשבת בעולם שהם איתך. נכון זה כואב, נכון זה שורף את הנשמה, אבל תודה לקדוש ברוך הוא שגילית את זה עכשיו. תודי לשם יתברך שהוא הראה לך את הפנים האמיתיות של אותם אנשים. נכון, אתה מרגיש מטופש עכשיו, אתה מרגיש כאילו עבדו עליך, אבל הקדוש ברוך הוא ריחם עליך. ותזכרו שתמיד עדיף מוקדם ובמאוחר מאשר אף פעם לא. אף פעם אל תתלהבו מבן אדם שרוצה אתכם ורודף אחריכם ומאוהב בכם ודלוק עליכם. תתלהבו ממי שיעשה הכל כדי להישאר איתכם לעד ולעולמי עולמים.